שלום ציבור יקר, היום אנחנו נעסוק בפרשת השבוע, מתחילים ספר חדש שבתורה, פרשת דברים. אלה הדברים אשר דיבר משה אל כל ישראל בעבר הירדן. רש"י במקום כותב, לפי שהם דברי תוכחות, הוא מנה כאן כל המקומות שהכיסו לפני המקום בהם. לפיכך סתם את הדברים והזכירם ברמז בפני כבודן של ישראל. לכן, שמנהיג כלל ישראל משה רבנו בא לומר דברי תוכחה, קודם כל סותם את הדברים, אלה הדברים. לאחר מכן הוא מתחיל לפרט את דברי התוכחה, שהרי לא ראוי מיד להתחיל לתת דברי תוכחה, אלא מתחילים בנחת ותוך כדי לאט לאט מתחילים להעביר את דברי התוכחה. כותב רבנו רבי החיים בן עטר, אור החיים הקדוש, אלה הדברים. מה משמע בדברים? שכל ימיו של משה רבנו עסק באלה הדברים, רק דברי תורה, דברי תוכחה, בתור מנהיגם של כלל ישראל. אבל הוא לא עסק בדברים של דברי חולין, רק בתורה, בתוכחה, כמנהיג של ישראל. אבל אומר אור החיים הקדוש, אלה הדברים, למי נאמר כלל ישראל? לא רק לדור הנוכחי שנמצא מול משה רבנו, אלא גם הדברים נאמרו לדורות הבאים. ורבנו דוד אבו חצר השם מקום דמו, הוא היה רבה של העיר תפילת, הוא היה רב העיר, אחראי על הגיטין, על הקידושין, כל חומת הדת שבעיר תפילת, ובבסלי אז היה ראש הישיבה עם התלמידים. וידוע שבשנה האחרונה לחייו הוא הבין שהוא מקבל תפקיד חדש מן השמיים, להתכונן על מסירות נפש. וכל השנה האחרונה רבי דוד התחיל להסתגר, והבסל התחיל להיכנס בענייני הנהלת העיר. למה? כי הוא התחיל ללמוד כל ענייני מסירות נפש. עד שלימים הבינו סוד הדבר, שהצחפתים חשדו שמשפחת רבני אבו חצירה עוסקים בהלשנה לשלטון הצחפתי, ואז לקחו אותם שמה ושמו פגז במרכז העיר, כל הקהילה באו להיפרד מרבי דוד, הוא והיה עוד איזה אחד חכם משפחת הלוי, והפגז הרג את שתי הצדיקים הללו, רבי דוד ותלמידו, וכולם אז הבינו מהי הפשר הדבר, למה רבי דוד כל התקופה האחרונה היה עוסק בענייני מסירות נפש, הוא הבין שהוא צריך להיות ככפרה על עם ישראל. מיד לאחר שהם נהרגו, ירדו מהשמיים שתי יונות לבנות, והבינו שזה היה כפרה הכלל ישראל. רבי דוד חיבר הרבה הרבה ספרים. אחד מספרה זה פתח האוהל, שם רבי דוד מסביר שידוע ספר דברים, זה נקרא ספר דברים, וזה גם נקרא ספר דברי התוכחה. ורבי דוד רומז את זה גם, הוא אומר, אלה הדברים, מה זה אלה הדברים? ספר דברים. אלה הדברים אשר דיבר, גימטריהם הכולל, ספר משנה תורה, שזה ספר דברים שעוסק בתוכחה. עוד אומר רבי דוד, כידוע שסוף ספר במדבר נאמר אלה המצוות והמשפטים אשר ציווה השם ביד משה אל בני ישראל. וזה מיד הקשר גם לפרשה שלנו, אלה הדברים אשר דיבר משה כלל ישראל, זה בעצם הקשר בין סוף פרשת במדבר לתחילת הספר דברים, שכמו שאמרנו כאמור שזה ספר תוכחות חיים לכלל ישראל. בהמשך הפסוק אומר, בעבר הירדן, אומר אור החיים הקדוש, 40 שנה משה רבנו מנהיגיו של כלל ישראל. הוא לא אומר שום דברי תוכחה לכלל ישראל. ברגע שהם מגיעים לעבר הירדן, משה רבנו אומר דברי תוכחה. אומר רבי חיים בן עטר, למה 40 שנה משה רבנו לא אמר תוכחה לכלל ישראל? וכי לא היה לו מה להוכיח את עם ישראל, לא היה לו דברי מוסר מה לומר, 40 שנה להיות עם כלל ישראל במדבר, אין שום תוכחה לומר. אלא משה רבנו ידע שאנשים נמצאים בגלות, לא בבתים שלהם, כל פעם נעים 42 מסעות, ממקום למקום, במדבר, בלי תנאים שהם מגורים, אין הרגע והזמן לומר את התוכחה. ומה גם אם יאמר התוכחה, אולי לא הבינו אותם בצורה הנכונה. ומכאן זה מוסר השכל לכל אדם ואדם. לא כל מה שאדם חושב
התוכחה הזאת מתאימה לכל אדם ואדם. וגם אם אדם חושב שהוא צודק ב-100%, אולי עכשיו זה לא השעה. יש כאלה רוצים לומר תוכחה לילדים, או בעל האישה, או אישה רוצה לומר תוכחה לבעל, אולי כעת השעה היא לא נכונה. אומרים הדרשנים שאישה רואה שבעלה הגיע מהעבודה. לא כדאי לומר לו ישר תוכחה, למה איחרת, או לא משנה, רשימת הערות שיש. למה? הוא בא מהעבודה, הוא בא מיום לימודים, הוא בא מהדרך, עכשיו זה לא הזמן, תני לו לאכול. קודם כל שיוכל למלא את קרסו, ואחר כך כל מה שתגידי לו, יאמר לך כן, כן, כן על הכל. אבל בעצם זה רק בצורה לשון הלצה, אבל באמת צריך לדעת, לא תמיד אפשר לומר הרבה תוכחה. גם ילד שעושה כל מיני מעשה קונדס, כמה אפשר להעיר לילד? לפעמים ריבוי התוכחה, כבר ילד כבר יקוץ את דברי התוכחה. ובזה נלמד במשה רבנו 40 שנה במדבר, הוא לא ראה שהעת הגיע הזמן לומר דברי תוכחה. אבל לפני שהגיעו לעבר הירדן, אוטוטו נכנסים לארץ ישראל, זה הזמן שלכאורה התיישבו מעט מהדרך, עד משה רבנו אומר להם דברי תוכחה. רבנו חיים בן עטר מונה מספר מידות מתוקנות שראוי למי שרוצה שהתורה תתקיים בו ולעסוק בתורה לשם שמיים, שילמד מהפסוק הראשון של הפרשה. בעבר הירדן במדבר. אומר רבי חיים בן עטר שידוע המדבר זה מקום של הפקר. מי שרוצה לבוא למדבר, המדבר פתוח, כל אחד יכול להיות הבעל הבית של המדבר. אותו דבר מי שרוצה לעסוק בתורה צריך לשים עצמו כמדבר מצד שהענווה. הוא לא אומר אני לומד תורה, אני יודע, אדם לא מנחס לעצמו את התורה לעצמו, אדרבה, ילמד התורה, תלמד את התורה בחינם, תעביר את התורה לעוד אנשים, תן להם עוד ממתיקות התורה, ואיך זוכים לזה? לזכות לתורה הקדושה, שתהיה חלק מהאדם, שיש לאדם מידת הענווה כמו במדבר. מול סוף, מה זה מול סוף? אדם תמיד צריך לזכור, לעולם יזכור אדם יום המיטה. שאם אדם יודע מה התכלית שהוא בא לעולם, אז הוא זוכה לנצל כל רגע ורגע לעסוק בדברי תורה. ואז אומר עוד הפסוק, בין פערן ובין תופל. יש דבר שהוא מלשון פער, צריך להתפאר בו, צריך לשים עליו הרבה משקל ולהתמקד בו, ולפאר את הדבר לבין תופל. יש דבר שהוא תפל. כשאדם רוצה לעבור את העולם הזה בצורה נכונה, צריך לדעת יש עיקר ויש תפל. יש דבר צריך להשקיע בו מאוד, ויש דברים שפחות צריך להשקיע בו. יש אדם חושב שאם הוא ישן הרבה ביום, זה תחליט לנוח הרבה. אז צריך לזכור, אחרי 120 הרבה נחים. צריך לדעת גם שצריך לישון בצורה הנכונה, לפי בריאותו של האדם, בשעות שאדם נצרך. כמה אדם אוכל, לפי הצורך האמיתי של האדם, אכילה יתרה, גורמת גם לבעיות בבריאות. אותו דבר, אדם יודע לנצל את הזמן, הכי העיקר בעולם הזה להעביר, העיקר זה תורה ומעשים טובים. וכל אחד יחשוב, אחרי 120, מעבר לזה, מה אדם רוצה שזכירו אותו? שהוא היה סבא טוב או סבא כעסן? סבא לצן או סבא שיודע לנצל את זמנם ויודע להתייחס בצורה נכונה לנכדים, לבניו, יודע להתנהג בדרך ארץ הסביבה שלו? זה, כי זה כל האדם שאדם זוכר מכל אדם ואדם, שבעצם לדעת יש עיקר ויש תפל. ולבן, מה זה ולבן? מזכיר לנו כהן גדול, יש לו בגדים לבנים. וזה בעצם לעולם אדם יהיה לו כסות נקייה. איך אדם זוכה לכסות נקייה? כי בעצם גם העבודה של כהן גדול בבגדי לבן זה תרת המחשבה, שיחס לפני ולפנים, אסור לו לחשוב מחשבות זרות אלא קודש רק לשם. ואיך אדם יכול לזכות שיהיה לו בגדים לבנים מצד מעשיו הנכונים? על ידי תרת המחשבה. ואיך זוכים את תרת המחשבה? על ידי לימוד התורה ותפילה. אדם זוכה לבגדים לבנים. וזה לעולם אדם יזכה שיהיו בגדיו, בגדים לבנים. מה זה אומר? וחצרות. מה זה חצרות? שתי חצרות צריך שיהיה לאדם. חצר אחת זה בית המדרש שלומדים בו תורה. חצר שני זה בית הכנסת. כידוע שיש קדושה לבית הכנסת ויש קדושה לבית המדרש. בית כנסת אסור לדבר, דברי חולין, אסור לאכול באותו מקום. בית מדרש, כמה שדרכם לעסוק בתורה במשך היום, יותר לשם לשתות תה, קפה וכדומה. היום אומרים, עת לעשות לשם הפרו תורותיך, שעושים סוג של תנאי, שיהיה מותר בשעה שלומדים תורה, לשתות ולאכול וכדומה, בבית הכנסת. לדוגמה, כותל המערבי זה לא בית מדרש, זה נטו בית כנסת, ששם דוגמה,
רואים עוד את זה מדברי שיחה בתלה, ולהשיח האדם דעתו במקום המקדש והקודש. ועוד אומר הפסוק ידי זהב, מי שרוצה ללכת בדרכי התורה, די זהב. כלומר, צריך לעסוק בדברי התורה, אתה לא יכול להיות לעסוק כל היום לחפש זהב, אלא ודי, מה זה ודי? הווה מסתפק בדבר מועט. רואים אנשים שיש להם עיניים גדולות, למה לא יש וילה גדולה? גם אני רוצה וילה. למה הוא נהיה רב גדול? גם הוא רוצה אותו דרך הרבנות. למה הוא נהיה להבדיל בענייני העולם הזה מנהל? גם אני רוצה להגיע לאותו תפקיד. וצריך לדעת, ודי זהב, מי שרוצה לעסוק בעסק התורה, אין לו זמן להתעסק בענייני זהב, יתר על כדי מחייתו. וזה אמר החסיד, די לי בבגד, ובגד ילבוש, ולחם לאכול. כי זה כל האדם, תכלית האדם, בזה העולם. אומר רש"י במקום, וחצרות, מדובר המחלוקת של קורח. ודי זהב, הוכיחם על העגל. שואל רבי יעקב חייזריאן, זכר צדיק לברכה, בספרו אוהל יעקב, הוא היה רבה של העיר טבריה, רבה של הספרדים. רבי יעקב היה גדול בתורה וגדול בעירה. זכה להעמיד הרבה דורות של מעיינים גדולים, תראו בספריו, בשו"ת שלו, איזה עיון מביט, קודש קודשים בתורה ובעירה. רבי יעקב שואל שאלה פשוטה, הלא ידוע שקודם כל מה היה בסדר בכלל ישראל, קודם היה מעשה העגל, לאחר מכן היה מעשה קורח. אז איך הפסוק, רש"י כותב, וחצרות זה הולך על קורח, ודי זהב זה מדבר על העגל, הרי בדיוק הפוך, קודם כל היה עגל, לאחר מכן היה מעשה קורח. אומר רבי יעקב זריאן, כאשר עם ישראל חטא בעגל, משה רבנו אמר, ריבונו של עולם, רחם על עם ישראל. הרי למי נאמר עשרת הדיברות? נאמר למשה רבנו בלשון יחיד. אז אמר למשה, אמר משה רבנו לפני השם יתברך, רחם על עם ישראל, רק אני שמעתי עשרת הדיברות, והעניין של העגל, שזה בעצם מלוכי השם אלוקיך, לא לעשות אלילים אחרים, זה נאמר רק למשה רבנו. אז השם יתברך העביר הכלל ישראל. אבל כאשר הגיע חטא העגל, מה אמרו קורח? כולם קדושים. מה רש"י כותב שם במקום? כולם שמעו מפי הגבורה, אנוכי השם אלוקיך. אני כן יוצא, שגם אנוכי השם אלוקיך נשמע בהר סיני, לכלל ישראל, לכל אחד ואחד. אז ממילא חזר הקטרוג על עם ישראל, שהם שמעו את העניין של עשרת הדיברות, של האמירה, אני מדגיש, של אנוכי השם אלוקיך. ולכן, בגלל מעשה קורח, חזר הקטרוג הראשון של מעשה העגל. לכן רש"י כתב, וחצרות מעשה קורח, שהוא עורך את הקדרוג הראשון של ודי זהב מעשה העגל. בפרק א' פסוק ו', אדוני אלוהינו דיבר אלינו בחורב, למורב לכם שבת בהר הזה. ידוע שעם ישראל, אחרי שקיבלו את התורה הקדושה, לא רצו לעזוב את הר סיני. רש"י במקום כותב, אם מביט לדברי מדרש אגדה, הרבה גדולה לכם ושכר על ישיבתכם בהר הזה. למה? עשיתם משכן, מנורה, כלים, קיבלתם תורה, מיניתם לכם סנהדרין, שרי אלפים, שרי מאות, הרבה דברים טובים נעשו לעם ישראל בהר סיני, למרגלות הר סיני. עם ישראל לא רוצה לעזוב את הר סיני. בא הפסוק ואומר, רב לכם, שבת בהר הזה. מספיק ישבתם פה, קדימה, נתחיל לצאת למסע. שואל המלאך רבי רפאל ברדוגו זכר צדיק לברכה בספרו מי מנוחות, למה פסוק צריך לומר רב לכם, שבת לכם, למה אתם יושבים כאן הרבה, קדימה עשו לדרך, הלא רואים את הענן, ולפי הענן עם ישראל הולך לדחקו. מתרץ הרב מי מנוחות, באמת עם ישראל היה קשור מאוד להר סיני, כמו שמנינו דברי רש"י, דברי האגדה, קיבלו את התורה, היו מאוד מאוד קשורים, היה קשה להם לעזוב את הר סיני. למרות שהיה הענן שהיה הולך לפניהם, היה קשה להם נפשית ורגשית לעזוב את המקום הזה. היו מחוברים למקום שנעשה להם ניסים ונפלאות, קיבלו תורה, ניסים ונפלאות שהיה לעם ישראל. לכן היו צריכים לזרז את כלל ישראל, לכו לדרך לארץ ישראל. ארץ ישראל קדושה כמו הר סיני, יש לכם כאן התעלות וקדושה וטהרה במקום שמעמד הר סיני. כזה כוח יש לכם בארץ ישראל, וזה הדברים באמת שריצו את כלל ישראל למרות הענן לצאת למסע לדרכם.
עוד בפרק א' פסוק י', אדוני אלוהיכם ירבה אתכם והנכם היום ככוכבי השמיים לרוב. עם ישראל זוכה להיות כמו כל כוכבי השמיים. שואל החידה הקדוש, איך אפשר לומר שעם ישראל המספר שהם רב ועצום כמו כל כוכבי השמיים? הלא יש מספר מדויק לכלל ישראל ולכוכבים יש מספר בפני עצמו. מה שייך לומר שמספר כלל ישראל כמו כוכבי השמיים? ידוע בהושע, שם הפסוק אומר, והיה מספר בני ישראל אשר לא יימד ולא יספר מרוב. כלל ישראל יזכו למספר אינסופי. והגמרא שם ביומה אומרת שכאשר עם ישראל הולכים בדרכי התורה והיראה, אפשר לאמוד את המספר של כלל ישראל שהולכים בדרכי השם. וזה לא מובן. אם עם ישראל הולכים בדרכי השם, אז מה המספר שלהם? אינסופי? ובוא נאמר שהם לא עובדים את השם יתברך, אז מה המספר שלהם יורד? הרי המספר הוא לא משתנה. נגיד כלל ישראל זה מיליון אנשים, 60 ריבו, אז אם עושים רצון השם, זה נשאר 60 ריבו, לא עושים רצון השם, זה גם נשאר 60 ריבו. מה שייך לומר, שאי אפשר לאמוד את כלל ישראל, רק אם הולכים בדרכי השם, ואם לא, והולכים בדרכי השם. וזה מה שגם נאמר כאן בפרשה. מה זה עם ישראל ככוכבי השמיים? וכי אין להם מספר מדויק לעם ישראל? אלא אומר החידה, זה כמו שנאמר על משה רבנו. נאמר על משה רבנו במדרש רבה בשיר השירים, שמשה רבנו שקול כמו 60 ריבו. וגם אבישי בן צוריה נאמר עליו שהוא היה כמו הרוב של סנדרין מתד המספר. אז רואים, כלומר, יש מספר ויש איכות. מצד המספר של כלל ישראל זה לא משנה, מספר זה מספר. אבל אם כלל ישראל הולכים בדרכי השם והיראה, כמו משה רבנו, כמו אבישי בן צוריה, אז האיכות של עם ישראל זה אין סוף, כמו כוכבי השמיים, שאז ההנהגה גם האלוקית כלפי כלל ישראל מעל הטבע. יהי רצון שנזכה ללכת בדרכי התורה והיראה, ובזכות זה נזכה במהרה להיגאל לגאולת עולמים, במהרה בימינו, אמן ואמן.